מצד אחד, ולחשוב רבותיי, אני אומר לכם, אני הזדעזעתי. אני בחיים שלי ידעתי מה זה מסיבת טבע. 4,000 איש היו שם. רבותיי, הם יכלו להרוג את כולם. בשנייה. זה ניסים. זה פשוט ניסים. רבותיי, 4,000 איש. ואני לא ידעתי בחיים שלי מסיבת טבע, יש שם פסל של בודה למעלה. רבותיי, לא חלילה שאני מדבר על אלה שהיו שם, הם לא יודעים כלום, הם מסכנים. זה בחורים צעירים ובחורות שהם חושבים שהם הולכים ליהנות ולרקוד בונו של עולם, אנחנו עם ישראל רוקדים עם התורה, תראו מסכנים הבנים והבנות שלנו, אנחנו לוקחים אותם. ואני חשבתי, בואי נבודה משוגעים, מה קורה פה? שאלתי תלמידים שלי, אומרים לי, מה הרב? אנחנו היינו במלא מסיבות כאלה, תמיד יש את הפסל הזה. אבל זה לא בשביל לעבודה זרה, זה רק להביא את האווירה של הודו לפה. אבל אתם מבינים מה עשו לנוער שלנו? עם הדלת האחורית מכניסים לנו את העבודה זרה. הנוער שלנו מסכן. אלה שמגיעים למסיבות הם מסכנים, הם לא יודעים כלום. הוא בא ליהנות. הוא בטוח שהוא בא לרקוד לכבוד החג. רבותיי, אי אפשר להאשים אותם במילימטר. אבל לדעת לאן סחבו את העם הזה זה לקרוע את הבגדים. רבותיי, לאן הביאו אותנו? במקום שיהודי ייהנה מריקוד בשמחת תורה, הוא צריך לנסוע עד איזה יער, בסוף העולם שמאלה, ליד עזה, בשביל לרקוד עם סמים מסכנים. רבותיי, זה נקרא הלב, ילדים טהורים, ילדים טובים, משפחות נפלאות, ילדים שיכלו להיות גדולי תורה, בנות שיכלו להיות אמהות צדקניות. תראו לאן זורקים לנו את הילדים שלנו היום, זה פשוט נורא והיום, זה כואב, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. שהעבדות האלה זה עבדות גדולות וקשות מאוד מאוד, והקדוש ברוך הוא בצער. תדעו לכם שהשם יתברך שהוא מכה ובצער, אמו אנוכי בצרה. אבל עם כל זאת הוא מכה כדי שאנחנו נתעורר.